מעכשיו אז אנחנו פה היום נדבר על ההרצאה על בניית תיק השקעות מגוון עם פיזור סיכונים עם יואב היקר, שמחים לארח אותך פה שוב, יואב, הבמה לרשותך. אהלן, בוקר טוב, שומעים אותי? שומעים, שומעים. או, מצוין, כן. ואתם רואים גם את המסך בצורה המקסימלית, בשיתוף מסך? כן. יאללה, מעולה. רגע, תקלה טכנית שקרתה לפני עשר דקות, שכמעט חטפתי התקף לב בגלל זה. אוקיי, עבר לשקופית הבאה? בהחלט, כן. יאללה, מצוין. אז בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה, לדעתי השלישית שאני מתארח בארגון הבוגרים. היום uh, אנחנו נעשה הרצאה בנושא של uh, תיק השקעות מגוון, קצת לצאת מכל מה שאנחנו מכירים, שהיום אומרים תיק השקעות ישר, אנשים חושבים בית השקעות. אז הולכים גם לדבר על זה, אבל גם לדבר על הרבה מאוד אפיקים אחרים, בין היתר על uh, נושאים אלטרנטיביים ועל uh, השקעות בנדלן, ואיך אנחנו מגוונים את זה בתוך פרוטפוליו שלם של, uh, של תא משפחתי שמשקיע בודד, uh, כל אחד ייקח את זה לכיוונים שלו. פה בהרצאה הזאת לא יהיה המלצה על שום uh, מכשיר השקעה ספציפי, אלא יותר בכלליות רבה. אני אתן את זה בנקודות, אני אחר כך אשאיר זמן לשאלות. Uh, אני כבר אומר לכם מראש, אז תשאלו אותי בסוף, ה, בסוף ההרצאה על משהו אחד ספציפי, אם אתם רוצים אחר כך בשמחה, אבל uh, שלא יצא כ כהמלצה במהלך ההרצאה הזאת. Uh, בגלל שאני מחזיק ברישיון, אז אני קודם כל מתחיל באיזושהי אמרה מאוד בסיסית ומאוד, uh, uh, ומאוד חשובה שאני צריך להגיד. כל מה שאני הולך uh, להגיד בהרצאה הזאת זה לא מהווה ייעוץ ולא שיווק השקעות ולא ייעוץ או שיווק פנסיוני, וכל מה שאני הולך להגיד לא מחליף שום... Uh, שום תחליף לפגישה אישית עם ייעוץ פרטני לגבי כל אדם או לגבי כל תא משפחתי או אישות אחרת כמו חברה. טוב, אז כמה מילים עליי, ממש בשתי מילים. כלכלן, בוגר מסלול אקדמיה, מחאה למינהל, בגאווה. Uh, מתחנן פיננסי, uh, מחזיק היום ברישיון uh, פנסיוני מטעם רשות שוק ההון. Uh, בדרך כלל רוב מי שמחזיק ברישיון פנסיוני גם מתלה את הרישיון של uh, שיווק השקעות שלו. Uh, מנהל אושר uh, משפחות, uh, יועץ uh, פרישה. Um, עובד בזה ופשוט נהנה יום יום מלהתעסק בדבר הזה. מה יהיה לנו היום? קצת מונחים מאוד מאוד בסיסיים, אני לא יודע uh, מי נמצא פה איתנו בהרצאה, מי uh, בוגר בית ספר לכלכלה או שעשה קורסים בשוק האונו שמכיר את, את העולם הזה, אז קצת uh, uh, דברים בסיסיים כדי שניכנס פחות או יותר uh, לעולם הזה. נדבר קצת על השקעות אלטרנטיביות ביד uh, עתיק. Uh, הסקירה של אפיקי ההשקעה, שוק ההון במסחר עצמאי או, או מסחר uh, מוסדי, שזה בעיקר uh, בתי השקעות, לפעמים קצת uh, בנקים אפשר להגיד שהם גם uh, נחשבים למוסדיים, uh, השקעות בנדל"ן, ואיך uh, אנחנו בונים את זה מבחינת אופי המשקיע או מבחינה של... Uh, טווחי השקעה, כי זה הדבר המאוד מאוד חשוב. כשאדם מתחיל לבצע השקעות, די מומלץ לו להבין מראש ולתכנן מה הוא רוצה לעשות, כי אם הוא ילך עם ראש בקיר ויגיד, אוקיי, אני הולך להשקיע באיזשהו משהו, אז הוא לא בטוח שהוא עשה את ההשקעה הנכונה שלו, הוא יכול לאבד הרבה מאוד משאבים, כספים וגם את כל הרווחים שהוא ציפה לעשות, כי הוא לא תכנן את, ה... את ההשקעות שלו מבחינת טווחי זמן, או גם בכלל, בכלל הגדרת התאמת הציפיות שלו. <אח> <אח> יאללה, כמה מילים, ניסיתי לפשט את זה כמה שאפשר, אז uh, כמה מילים על בורסה, מה זה בכלל בורסה? בגדול בורסה זה שוק, כמו שאנחנו מכירים את שוק, לא יודע, רמלה לוד, או שוק uh, רחובות, או כל אחד עם השוק שהוא מכיר. זה בעצם מקום מפגש, זה שוק ממש, מי שראה את הסרט הזאב מולדסטריט ראה איך מתנהלים בשנות ה-90 בבורסה, אז היום לא צועקים ככה, אבל זה ממש שוק. זה בעצם מקום המפגש בין אלה שבעלי חברות, כאלה שרוצים לגייס כספים, לבין המשקיעים, המשקיעים זה אנחנו. אנחנו משקיעים היום בבורסה באופן אוטומטי, אם יש לנו ילדים קטנים אז קודם כל הם משקיעים. באמצעות uh, תוכנית חיסכון לכל ילד, או שפתחנו להם איזה תוכנית חיסכון באיזה בית השקעות או באיזה חברת ביטוח. רוב הכסף, לא הכל, רוב הכסף נמצא בבורסה, אז מגיל מאוד מאוד קטן אנחנו נמצאים שם, וכשאנחנו מגיעים לגיל uh, הבגרות ואנחנו מחזיקים קרן פנסיה, קרן השתלמות, או תוכנית השקעה כזאת או אחרת, אנחנו נמצאים בבורסה, ואם מישהו עושה את זה באופן uh, וולונטרי ומכניס את הכסף שלו לבד לבורסה, אז כן, הוא נמצא בבורסה. Uh, ולכן כולנו נמצאים בבורסה ואנחנו בעצם נמצאים בתוך השוק הגדול הזה והמטרה שלנו, אנחנו נותנים את הכסף לגוף uh, מסוים שרוצה לקבל הון והוא בתמורה אמור לתת לנו כל מיני דברים. Uh, מי שנמצא עוד בבורסה זה קודם כל חברות, חברות פרטיות שכבר הופכות להיות חברות ציבוריות כשנכנסות לבורסה, רובן. אני מחליק פה איזשהו נתון אחד זה למה הם יכולות להיות עדיין חברות פרטיות וממשלות, ממשלות מנפיקות אג"ח ממשלתי והן נכנסות לבורסה. למעשה הבורסה, ואומרים את זה הרבה פעמים כשמנסים לפגוע בשוק ההון, שהבורסה זה הגלגל. שמניע את הכסף בעולם, כי זה נכון, אם אני עכשיו שם סכום כסף, אוטומטית הוא מוכפל ומועבר, וזה שאני העברתי את הכסף שלי למישהו, למעשה לוקח ומכפיל, למרות שהכסף נשאר איפשהו, לוקח ומכפיל את הכסף, אז 100 שקל שלי הופכים להיות מוכפלים פי כמה וכמה, ובאמת הבורסה זה אחד מהגלגלים גלגלי הכסף הכי גדולים, בדרך כלל מסתכלים על הבורסה כ, כנביא הזעם או כ, כנביא האמת שבא ואומר הנה השוק הולך לכיוון של מיתון, אנחנו יכולים לראות את זה בארצות הברית, שיש איזשהו חשש מסוים והשוק מצד שני יכול לבוא ולהגיד אנחנו גם לא מאמינים לנגיד בנק ישראל או לנגיד הבנק המרכזי בארצות הברית, לפד, ואם הוא רוצה להעלות את הריבית אנחנו לא מסכימים ואנחנו מתמחרים את זה בתוך ניירות הערך שלנו אז שוק ההון זה באמת הגזגל הראשון שיש. <laughs> uh, וכמובן הדבר שהכי חשוב, uh, שהגופים שנכנסים לתוך הבורסה נדרשים לציית לחוקים ולתקנות, ויש להם רגולציה מאוד מאוד uh, כבדה, יש להם חובות מאוד מאוד uh, נוקשים, הגשת דוחות ודיווחים, וזה לפעמים גם אחת מהסיבות שחברה אומרת, אני לא רוצה להיכנס לבורסה כי אין לי כוח לפיקוח הזה הגדול, שכל אחד יכול לראות מה קורה בחברה. למעט איזושהי אה, עכשיו הצעת חוק של שר הכלכלה שהוא אומר לחברות פרטיות אתם גם עכשיו אולי תצטרכו לדווח על הרווחים שלכם אז אולי אחרי דבר כזה הם תמיד יוכלו להיכנס לבורסה כי כבר מפקחים עליהם כבר מסתכלים עליהם אה, בגדול בתוך הבורסה יש לנו את זירת המסחר שוב אני מחזיר אתכם לזאב מוול סטריט מה שאנחנו ראינו שם זה רצפת המסחר אה, נמצאים שם משני הכיוונים החברות שמגייסות את ההון או הממשלות, מצד השני יש את בתי ההשקעות, את חברות הביטוח, הבנקים, בתי ההשקעות והבנקים נחשבים בדרך כלל ברובן לחברי בורסה, יש להם את הקרבה הכי גדולה ויש גם את חברות הביטוח, הן לא חברות בורסה אבל הן נמצאות כמשקיעים מאוד גדולים, מוסדיים, ומצד שני יש את הלקוחות הפרטיים, בדרך כלל הלקוחות הפרטיים נדרשים להשקיע באמצעות בתי ההשקעות חברות הביטוח או הבנקים, אז אם אנחנו רואים את הזירה הזאת, משני הכיוונים יש את אלה שנאבקים, יש את הבסטה באמצע, זה הזירת המסחר, ומשני קצוות המתרס יש את מי שנמצא בתוך השוק הזה. נדבר רגע על מניות, כולנו מדברים על מניות מדי פעם, אנחנו אומרים המניה שלנו, המניה שלי, המניה עלתה, המניה ירדה, אוי ואבוי לנו, איך, השוק, איך המניה קרסה, מניה ת... המניה הלאומית, טבע, קרסה לפני כמה שנים, אז בואו קצת נבין מה זה המניה, אז מניה זה בעצם סוג של נייר ערך, נייר ערך, פעם באמת היו ניירות, אבל זה איזשהו אה, כלי מסוים, כלי כלכלי, פיננסי, שלמעשה נמצא בתוך כל חברה שמוקמת, גם חברה שהיא חברה פרטית, יש הון מניות לחברה, היא יכולה למכור את הון המניות לאדם פרטי. על ידי חוזה רגיל כמו שאנחנו מכירים, חוזה מכר לכל דבר ועניין, אבל מצד שני, אם החברה נסחרת בבורסה, היא יכולה גם למכור את המניות באמצעות המסחר שיש בבורסה. <אז> ולמעשה מה שקורה זה שהמשקיעים שקונים את המניות האלה הופכים להיות חלק מהבעלים בחברה. בדרך כלל אם אנחנו נלך לבורסה ואנחנו נרצה לקנות איזה מניה של איזה חברה כזאת או אחרת, אנחנו נהיה כנראה בעלים מאוד לא מהותיים. אבל אם אנחנו נקנה בכל זאת סכום מאוד גדול של מניות, אנחנו נהפוך להיות הבעלים של החברה. אנחנו בכל מקרה, כשאנחנו מחזיקים מניות, אנחנו זכאים ל... לרווחים שהחברה מחלקת, זה נקרא דיבידנדים. אנחנו יכולים להשפיע על... על החלטות שהחברות מבצעות. שוב, אם אנחנו משקיעים מאוד מאוד קטנים, מחזיקים כלום ושום דבר מבחינת אחוז, אחוז ההשקעה, כנראה שאנחנו לא באמת נהיה מהותיים שם, אבל עדיין, מי שמחזיק בהרבה מאוד מניות, יש לו את היכולת להשפיע על החלטות החברה. אני אתן פה איזושהי אמרה רגע לגבי, לגבי המניה, הרבה אנשים רואים מניות זה דבר מסוכן, אז יכול להיות שזה נכון, אבל קחו בחשבון, מה שמסוכן שם זה פשוט תנודתיות. אנחנו נדבר על זה כשאנחנו נגיע לשלב של בניית ה... האופי ו ואיך עושים את זה מבחינת טווחי ההשקעה, אז ניתן שם עוד איזה כמה מילים, אז קחו בחשבון, התרופה הכי טובה לעולם הזה זה זמן. אם יש לנו זמן, אז הכל בסדר והמניה לא מסוכנת בכלל. טוב, אז מה נותנת לי המניה? אז קודם כל בעלות משותפת בחברה, השתתפות ברווחים של החברה, זכות בהצבעה באספות החברה. Uh, אני יכול למכור את הבעלות ברווחים מסוימים, בדרך כלל עושים את זה בבורסה, וזה הרווחים הנוספים שאפשר לעשות, או בעיקר הרווחים, קבלת uh, דיווידנדים שיש. Uh, ומצד שני, מה עושה בעצם החברה עם הכסף הזה? אז שמתי uh, פה הרבה מאוד תמונות. קחו את הדמיון שלכם. Uh, קודם כל, היא שותלת בשביל uh, לצמוח. היא נסחרת בבורסה בשבילה זה איזשהו מדד מסוים, משקף הרבה פעמים את השווי של החברה. היא משקיעה באספקה, בהון אנושי, בנדל"ן. אם היא יכולה להשקיע מה שהיא רוצה ולהתפתח כמה שיותר, היא יכולה להשקיע במשרדים יפים. בעצם כל דבר זה מכניס כסף לחברה כאשר היא מנפיקה את המניות, והחברה למעשה רוצה לצמוח, זה, זה המטרה העיקרית. אם לא, אז היא סתם עשתה את ההנפקה הזאת. אנחנו נדבר עכשיו על משהו שהוא גם מוכר וזה אגרות חוב, אג"ח, הרבה אנשים מכירים את המונח הזה, אז בעצם אג"ח ניתנת להנפקה על ידי ממשלות או חברות, המטרה היא לגייס כסף מהציבור, ההבדל הגדול בין אג"ח למניה זה שכאשר אני למנפיק אג"ח, אז יש לי מישהו שאני צריך להחזיר לו את ההלוואה הוא לא בעלים בחברה, אין לו שום קשר לחברה מבחינת uh, אפשרות שלו לקבל רווחים או להשפיע, אבל עדיין יש לי מישהו שאני חייב לו כסף. אני כמובן אשלם לו את הכסף הזה בהתאם לריבית שיש. Uh, זה בדיוק, <laughs> בדיוק אבל הפוך, כמו לקיחת הלוואה מהבנק. Uh, בסופו של דבר, כשאני הולך לבנק ואני אומר, אני רוצה הלוואה, אז הם אומרים לי, אוקיי, אלה התנאים שאנחנו נותנים לך. הלוואה, לדוגמה, על חמישה אחוז ריבית, ואתה צריך להחזיר לנו את זה תוך חמש שנים. אז באג"ח זה קצת שונה, אני החברה שמנפיקה, אני זה שמחליט גם בדרך כלל על ידי כל מיני אמות uh, מידה מסוימות, אבל אני מחליט כמה ריבית אני מוכן לשלם, והציבור אם הוא רוצה, הוא קונה את האגרת חוב, את הנייר הזה שאומר שהחברה חייבת כסף לאותו אדם שמחזיק את הדבר הזה. <אז> בדרך כלל חברות מחזירות את האג"ח במועד שנקבע מראש, אני נותן פה איזה כוכבית, לפעמים היא לא מחזירה את זה במועד, לפעמים היא עושה דחייה, אבל... זה לא כל כך מעניין אותנו כרגע. אג"ח נסחרת בבורסה, אפשר לקנות, אפשר למכור אותה. אפשר ליהנות מהרווחים, מעליית השווי. אם קניתי אג"ח ב-100 שקל ועכשיו היא שווה 120, נהניתי מעוד 20 שקלים תוספת. במקביל לזה, כאשר יש חלוקת דיווידנדים, אה סליחה, חלוקת ריבית, אז מי שמחזיק באותו זמן באג"ח בעצם זכאי לקבל גם את הריבית הזאת המשולמת. אוקיי, okay, אז המאפיינים המיוחדים בהנפקת אג"ח, גובה, הריבית, כמו שאמרתי, נקבע על ידי הגוף המנפיק, הוא ידוע מראש, זה לא מדלל את הבעלים כמו שאנחנו עושים במניות, כי אם אני עכשיו מנפיק מניות, אני צריך לתת חלק מהמניות שלי לאנשים אחרים, ואז הוא אומר שלוקחים ממני, אם אני מחזיק ב-100%, אני כבר לא אחזיק 100% כאשר אני מנפיק מניות, בגרות חוב זה לא עובד ככה, אני יכול להנפיק כמעט כמה שאני רוצה אגרות חוב, אם אני מנפיק יותר מדי אז אולי השווי של החברה שלי יהיה כבר לא טוב, אבל זה כבר משהו אחר, אבל אני לא מדלל את ההחזקה שלי כבעלים בחברה. סליחה. אז טווח ההלוואה גם נקבע על ידי המנפיק, בעצם כל התנאים נקבעים על ידי המנפיק, כמו שאמרתי, בדיוק כמו בבנק אבל הפוך, בבנק הם מכתיבים לי את התנאים, ואין זכויות למי שמחזיק באג"ח. מיועד למימון פעילות הגוף המנפיק, זה ברור לנו כי המטרה היא להכניס כספים לחברה. שתי מילים על ריבית, אנחנו שומעים הרבה את הריבית בשנה האחרונה, בנק ישראל העלה את הריבית כבר עשר פעמים, הריבית בסופו של דבר משפיע עלינו בכל דבר שקיים, ריבית למעשה זה המחיר הכסף. מחיר הכסף, מן הסתם הכסף שלנו הוא לא בחינם, אם עכשיו אני נותן 100 שקל לחבר כי הוא צריך את זה כרגע ואני אומר לו אני נותן לך את המאה שקל ואתה משלם לי תוספת על זה שעכשיו הכסף לא אצלי זה ריבית לקחתי ריבית והרווחתי בעצם כסף זה המחיר שאותו אדם שקיבל ממני את המאה שקל מוכן לשלם בדיוק מה שאנחנו עושים סחר בדברים אחרים Uh, הריבית באה בעצם uh, לתת לנו את האובדן של ההכנסה כי אם היית, עכשיו הבאתי את המאה שקל האלה לאותו חבר הייתי יכול בסופו של דבר להגיד אוקיי, את המאה שקל אני שם בעצמי בהשקעה כלשהי כי הייתי באיזו הרצאה של השקעות של בוגרי המכלל למינהל uh, ואני יכול לעשות את הכסף לבד אז זה מה שאני אתן לך אז אם אתה רוצה את הכסף תשלם לי על זה ריבית וגם אין לי אפשרות uh, להיות נזיז, זאת אומרת, הכסף לא אצלי, אז אני לא יכול לקנות איתו משהו שאני רוצה uh, ובסופו של דבר זה גם מהווה איזשהו סיכון של הכסף, כי אם אותו חבר לא יחזיר לי את הכסף, אז uh, באסה אז זה מעווה לי איזשהו סיכון. בגדול, כאשר אנחנו מסתכלים על נושא של השקעות, אם אנחנו מדברים על מישהו שהוא, אפשר להגיד שהוא חסר סיכון, אם אפשר להגדיר דבר כזה, כי אין באמת הגדרה כזאת אמיתית, אבל אם הוא חסר סיכון, אז הריבית תהיה נמוכה, כי הסיכון שלי בעצם אמור לשקף את, ה, את ה, הריבית, אמורה לשקף את הסיכון או את החשש שהבן אדם לא יחזיר, או אותו גוף לא יחזיר. ואם יש לי אדם עם חשש מאוד גדול, שהוא, יחזיר, שהוא לא יחזיר ואני בכל זאת רוצה לתת לו את הכסף, אז אני אקח איזה יותר מחיר על הכסף, יש לי פה יותר סיכון. אז הריבית אמורה לשקף גם את הסיכון של הכסף. ואנחנו נדבר על משהו שהרבה מאוד אנשים מכירים אבל לא מיישמים, לצערי הרב, אנשים משלמים על הדבר הזה, זה ריבית דה ריבית. מייחסים את המשפט הזה של ריבית דה ריבית שזה פלא עולם שמיני לאלברט איינשטיין? אז פלא עולם שמיני, מי שמבין מרוויח, ומי שלא, הוא משלם. וחברים, תשימו לכם את זה בראש, כי זה באמת, אנשים שלא מבינים מה מכפיל הכסף הזה, מה ריבית דריבית יודעת לעשות, הוא באמת מפסיד את הדבר הזה. ואם הוא מפסיד את זה, אז הוא גם הולך ומוכן לקחת הלוואות מסוכנות או הלוואות מיותרות, והוא לא מבין שכשהבנק אומר לו חמישה אחוז ריבית, זה באמת חמישה אחוז ריבית, כי אז הוא מחשב את זה, הריבית היא ריבית, ואז יוצא לו ריבית הרבה יותר גבוהה. אז הריבית הזאת נוצרת כאשר הריבית שנוצרה קודם מתווספת לסכום ההשקעה. אם היום יש לי 100 שקלים, קיבלתי 10 אחוז, זאת אומרת יש לי 110 שקלים. Uh, בעוד שנה שוב פעם קיבלתי 10%, אז אני כבר מוסיף את זה ל-110 שקלים, ואז יש לי כבר 11 שקלים נוספים. לא רק המאה הראשוני ששמתי, אלא גם הריבית שכבר הצטברה, גם היא מתווספת לקרן עצמה, והיא נותנת לי את האפקט הזה. אז אחרי שנתיים כבר עשיתי 21 שקלים ולא 20 שקלים. עכשיו זה קצת מצחיק, אני אומר 21 שקלים, אנשים פה אולי חושבים שזה באמת המספרים, אז תכפילו את זה כפול אלף, או תכפילו את זה כפול מיליון, ואז משם אנחנו נתחיל לדבר. אז יוצר את הכפלת הסכום הכולל מספר פעמים, וזה הדבר שבעצם חשוב לנו, משמש לחישוב עלות של הלוואות. כמו שאמרתי, תלכו לבנק ולא תדעו מה זה ריבית דריבית, מופיע לכם על הדף של ההלוואה חמישה אחוז ריבית, ושכחתם מה זה ריבית דריבית, אז, אז אני אזכיר לכם, או שהבנק אזכיר לכם אחרי כמה שנים. חברים, זה לא חמישה אחוז, זה חמישה אחוז באופן פשוט, נומינלי, הרבה ביטויים יפים, אבל אחר כך אנחנו מחשבים את זה. על זה ועל זה ועל זה, איך אמר לפני כמה שנים ראש הממשלה, באופן אקספוננציאלי, אז אנחנו מחשבים את זה על, על ידי העלאה בחזקה מסוימת. והריבית דריבית זה הדרך להניע את הכסף שלנו, וזה נכון, כי אם אני אשאר רק על המספר הרגיל, אני לא באמת יזוז יותר מדי, אני יזוז מאוד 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 לאט. אנחנו עושים עכשיו עצירה מכל הנושא של הבסיס של מה זה שוק ההון. אני לא אתן פה זמן לשאלות, אני פשוט רוצה קצת לרוץ עם זה. ניתן איזה כמה מילים על בנקים בישראל, נעבור על בתי השקעות ונעבור על, לא זוכר מאוד, כתבתי שם איזה חברות ביטוח המוסדיים, כדי שאני אוכל לדבר קצת יותר על, על מה זה התיקים האלה שאפשר אה, אה, להרוויח ולעשות את זה בצורה חכמה. אז בואו נדבר על, על עוד שוק, על עוד בסטה שיש היום בישראל, וסליחה אם אני מתבטא בצורה קצת קיצונית, אבל בנקים היום מתנהלים כמו בסטה, כמו בסטה בשוק, וזה רק לטובתנו. למה זה לטובתנו? כי יש היום מסחר מאוד מאוד גדול ויש היום תחרות על הלקוח, והבנקים כמובן רוצים, כמו כל גוף פיננסי, להרוויח יותר, אז הם מוכנים למשא ומתן. כמעט בכל דבר שהבנק עושה, אפשר להגיע איתו למשא ומתן. אז uh, כמובן שהבנק הוא עסק מסחרי, uh, כמובן שהמטרה שלו זה גם לייצר uh, רווחים, הוא עושה את זה על ידי עמלות שאנחנו מכירים, על ידי פערים בין uh, חיסכון של סמים לבין מכירה להלוואה, הוא עושה את זה על ידי uh, הרבה מאוד תיווך uh, uh, שהוא עושה, כמו בבורסה, ובקיצור הוא עושה את הפעולות האלה כדי שהוא ירוויח, אנחנו נרוויח uh, ערך אחר. כי מן הסתם אנחנו לא נהיה שם אם אנחנו נרוויח משהו, אבל חשוב לדעת ש, שבסופו של דבר אפשר גם להתמקח עם הבנקים. אז קודם כל הדבר הכי בסיסי וראשוני, אנחנו נמצאים בבנקים לניהול חשבון האו שלנו, העובר ושב, שזה הראשון. תתווכחו על העמלות שם, למרות שזה לא עמלות כאלה גדולות בדרך כלל. אנחנו מבצעים העברות של כספים, אין מה לעשות. כולם, כולם, כולם חייבים לעבור דרך הבנקים כדי לבצע העברת כספים. גם החברות הגדולות ביותר, יש להם חשבונות בנק, גם בתי השקעות יש להם חברות, יש להם חשבונות בנק, אז גם הן צריכים אותן. לא תחשבו שהם גוף פיננסי גדול מספיק בשביל לא להתנהל עם בנקים. כמובן, נותן הלוואות. אנחנו יכולים לשאוך מזומנים בזמן מהיר ביותר, הולכים לכספומט הקרוב ועושים את זה, הוא מייצר חסכונות ופקדונות, הוא למעשה לוקח את הכסף שלנו שאנחנו שמים, נותן לנו ריבית של 2-3-4 אחוזים, ובתמורה לזה הוא בוכר את הכסף הזה להלוואות שהוא נותן לאנשים או למשכנתאות. קחו בחשבון, כאשר לבנקים יש ארבע, כסף מאוד יקר שהוא שם בחסכונות ופקדונות, כמו היום, כשהריבית גבוהה, אז נתן 4% ריבית, הוא גם רוצה לקחת בהתאם לזה משכנתאות גבוהות, הרבה פעמים הבנקים נלחצים ונותנים הלוואות כמה שיותר מהר כדי לסגור את הפער הזה בין מה שהם נתנו לחוסך שלהם בבנק לבין מה שהם מצפים לקבל וכמה שיותר רווח, לפעמים זה גם לטובתנו. פעולות מט"ח, אין לי מה להרחיב על זה. ניהול חשבונות בשוק ההון, זה תיקי המסחר שיש, בדרך כלל בבנקים זה נקרא תיק מיועץ, כי יש יועץ השקעות בבנק שהוא מבצע את הפעולות. אתם יודעים מי היועץ הכי גדול של יועץ ההשקעות? אנחנו, הלקוחות. יועץ בבנק לא יכול לבצע שום פעולה ללא שום אישור מאיתנו. הדבר הנוסף שיהיה זה חשבונות נאמנות, פחות מעניין את מי שלא לא צריך את החשבונות האלה. ייעוץ פנסיוני יש היום בבנק, ייעוץ השקעות כמו שקודם אמרתי. ושיווק כרטיסי האשראי עדיין נמצא באמצעות uh, הבנקים, למרות שהפרידו אותם, אבל הם משווקים הרבה פעמים את uh, כרטיסי האשראי, הכרטיסים הבנקאיים בעיקר. נדבר רגע על הלוואה, קודם כל הלוואה, המטרה זה מימון צרכים אישיים, אני, אני ממש הולך לרוץ על ההלוואות האלה, כי לדעתי כמעט כל אחד יודע את זה, uh, מחושב בריבית דריבית. יש הלוואות לצורך של השקעה, אני ממליץ למי שחושב על הדבר הזה להתייעץ, לא ללכת ראש בקיר ולהגיד אני רוצה למנף את עצמי, אני רוצה לקחת הלוואה, להתייעץ לפני. הלוואה זה מוצר ויש להשוות תנאים לפני הלקיחה, תבדקו מול כל הבנקים שיש, שוב אנחנו חוזרים לבסטה בשוק, הבנקים רוצים שאתם תעשו מסע ומתן כדי שתבואו אליהם ותדעו שהם הכי טובים שיש ושתדעו שהמינוס זה הלוואה לכל דבר נו רגע, שתדעו שמינוס זה הלוואה לכל דבר ועניין. פקדונות בנקאים אני פה קצת יותר הייתי את הקצב, כי זה גם חלק מהנושא של ניהול ההשקעות שאנחנו מדברים, אז ככה בגדול. פקדונות בנקאים זה בדרך חיסכון לזמן מוגדר. ביצעתי מכירה של דירה, יש לי מיליון שקלים, שני מיליון שקלים בבנק, ואני יודע שאני בעוד תקופה מסוימת הולך לקנות דירה אחרת. אם אני אשאיר את זה בעובר ושב, מצב, יכול להיות מצב שאני בעצם אשתמש בכסף ואז הלך לי הרווח הזה שעשיתי מהדירה הראשונה שאמור לעבור לדירה השנייה ולכן הפקדונות מיועדים לאיזושהי יצירה של הפרדה בשוק בתוך העובר ושווא לשים את הכסף בצד לא המטרה שלי לעשות רווח, המטרה שלי היא פשוט להגדיר אותו בראש ולהגדיר אותו גם ממש פיזי ולסגור אותו שלא יהיה לי איזשהו ערבוב את הבנק הוא משמש, כמו שאמרתי, ל, ליצירת ההלוואות למעשה, אבל כשאנחנו מדברים על, ה, על הפקדונות, בדרך כלל אני ממליץ לאנשים, לכו תשימו את הכסף בפיקדון בבנק, אם אתם צריכים את הכסף בטווח הקרוב, בטווח של החצי שנה, שנה, שנתיים, לכו לבנק. בדרך כלל אני אומר את זה, כי אני לא רוצה ליצור איזושהי תנודתיות ופחד מסוים בשוק ההון, או אה, מכשיר השקעה לא מתאים בעולם האלטרנטיבי, פה אני יודע שהכסף נעול לתקופה מסוימת, אני יודע שגם אם אני לא מקבל ריבית הוא סגור לי, אבל אין לי גם את הסיכון שהסכום של הכסף ירד. ולכן הפיקדון הבנקאי הוא גם מוצר, הוא לא מוצר להשקעה, אלא הוא יותר מוצר מדף לשמירה על הכסף הקיים. ניתן פה איזשהו אה, אה, נושא שהוא מאוד מאוד... אה, הוא מוכר לכולם, אבל הוא נושא קצת שהוא חדש, כי אנשים לא, לא יודעים מה היתרונות של בתי ההשקעות. אני היום לא עובד בשום בית השקעות, אז ככה שאני מבחינתי גם יכול להגיד את הדברים הטובים והדברים הפחות טובים על כל הבתי ההשקעות. מבחינתי אין לי איזשהו עניין איתם או, או לא. אבל בגדול, חברה שעיקר עיסוקה הוא בניהול ההשקעות שלנו, של הלקוחות, וזה יכול להיות... גם בשוק ההון, וזה יכול להיות, גם בהשקעות אלטרנטיביות. אני נותן פה דגש על השקעות אלטרנטיביות. בתי ההשקעות היום התחילו להבין שהעולם לא נמצא רק בשוק ההון, שיש אגרות חוב ומניות וכל מיני מוצרים שיצרו, כל מיני מדדים וקרנות סל וכל מיני שטויות כאלה, שיצרו בעולם של איזה מניות ואגח. ויש היום עולם אחר, אלטרנטיבי, שהוא לא קשור לשוק ההון. ויש בתי השקעות שמיועדים רק לאלטרנטיבי, ויש בתי השקעות רגילים שכולנו מכירים ולא נעשה להם שמות, שמחזיקים גם בנכסים אלטרנטיביים, והם עושים את זה במטרה לתת גיוון של השקעות, כמו שאנחנו רוב נשים לב ואנחנו נדבר על זה באריכות, בשביל שכספי המשקיע כמובן קודם כל יעשו גם צורות יותר טובות, אבל גם לא ייפגעו כאשר יש משברים בבורסה, משברים שלצערנו אנחנו שומעים אותם מדי פעם, בעצם אני אתקן ואני לא אגיד לצערנו, כי לפעמים ה... הירידות האלה בבורסה, לפעמים זה דווקא דבר טוב. אז בתי השקעות, מה שהם יודעים לעשות, זה קודם כל ניהול תיקי השקעות, יש לי כסף, אני רוצה שמישהו מומחה, בעל רישיון בניהול תיקי השקעות, יעשה לי את, ה... את הרווחים הכי טובים שיש, אני נותן את הכסף שלי לבית ההשקעות, בית ההשקעות יודע לעשות את זה. אבל אז אין לי שום יכולת להתערב ולהגיד לו מה אני רוצה ומה לא, אני רק מגדיר פחות או יותר את גבולות הגזרה, נקרא לזה, את אופי ההשקעה שלי. קרנות נאמנות, איזשהו מוצר שיצרו במהלך השנים, יש שם בפנים, בדרך כלל כל מיני אגרות חוב ומניות ודברים כאלה, זה אוגדן של, של כספים שיש. רוב בתי ההשקעות בישראל הם גם חברי בורסה, זאת אומרת יש להם דרך יותר מהירה, לא שזה באמת עוזר להם, בדרך כלל גם המעלות שלהם קצת יותר נמוכות, הם עושים גם שיווק השקעות לבנקים, זאת אומרת אם הלכנו לבנק כמו שקודם אמרתי שיש שם ייעוץ השקעות, הלכתי לבנק, יש שם כנראה מוצרים שיצרו בבתי השקעות ומשווקים אותם לבנקים ואז היועץ שלי בא ואומר בוא תקנה קרן כזאת וכזאת של בית השקעות כזה וכזה אז שימו לב, תדעו שבדרך כלל בתי השקעות באים לבנקים ואומרים להם תשווקו את המוצרים שלנו כי אנחנו הכי טובים בשוק ניהול קופות גמל, קרנות פנסיה, קרנות השתלמות אנחנו בדרך כלל מכירים את הבתי ההשקעות דרך ה... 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 המכשירי ההשקעה האלה, הקופות גמל שאנחנו נמצאים שם. אז שתדעו, בדרך כלל זה בתי ההשקעות הגדולים שאתם מכירים, ורובם טובים. והדבר האחרון, חלק מבתי ההשקעות עושים חיתום ניירות ערך, זה בעצם הדרך שכמו שאמרנו שיש חברה שרוצה להשקיע, שצריכה לדעת איך להנפיק את, ה... את הניירות ערך, את המניות שלהם או את, ה... או את האג"ח שלהם, בשוק ההון, אז יש בתי השקעות שזה חלק מהתפקיד שלהם וחלק מהשירות שהם נותנים בתמורה לשכר נאה והם בסופו של דבר עוזרים להם בכל הדרך, בכל התהליך מאלף עד ת', תחום אגב שהוא מאוד מאוד מעניין בעולם הזה. <ח> <ח> חברות ביטוח, אז חברות ביטוח הן לא חברות, לא חברות בבורסה, אבל יש לרוב חברות הביטוח כמעט את אותו הדבר כמו שיש לחברינו בתי ההשקעות קודם כל, חלק מחברות הביטוח יש להם ניהול תיקי השקעות, לא לכל חברות הביטוח, אבל חלק מחברות הביטוח. מצד שני, לכל חברות הביטוח יש אפיקי השקעה, כי הם בעצמם, את הכסף שלנו הם יודעים להשקיע. זה לא שהם תמיד נותנים בתיקי השקעות את האפשרות לנו כמשקיעים פרטיים לבוא להיכנס דרכם, אבל יש להם עדיין את האופציה אה, לניהול תיקי השקעות. קרנות נאמנות, יש חברות ביטוח, שוב, עם בתי השקעות בדרך כלל, גם בנוסף, אז יש להם קרנות נאמנות. יש דבר שנקרא פוליסת חיסכון, שזה איזשהו מכשיר, תחליף לתיק ההשקעות שיש, ואז הם שמים שם את הכסף ומנהלים את זה לחוסכין, המשקיעים. גם להם יש יווק השקעות לבנקים, גם הם מנהלים קופות גמל, קרנות פנסיה וקרנות השתלמות. אני בטוח שאם כל אחד טיפה יחשוב ויזכר, הוא יגיד, וואלה, יש לי איזה בית השקעות או חברת ביטוח שאני נמצא שם. שוב, כמו שאמרתי, יכול להיות מהילד שלכם שנולד לא מזמן ויש חיסכון לכל ילד, ולכם יש איזה קרן פנסיה, קרן השתלמות, איזה קופת גמל, שפעם עשו לכם, בטוח נמצא באחת מהחברות. פוליסות ביטוח, גידור של סיכונים בעצם, אז כמובן, ביטוח זה חברת ביטוח, אז, אז יש להם את הדבר הזה, אז שתדעו שהם מציעים את העולם הזה. אז פה עשינו עכשיו את כל ההיכרות הראשונית שיש עם העולם הבסיסי, ועכשיו אני הולך לכיוון של קצת מה זה המסחר העצמאי, מה זה מסחר מוסדי. ליאור, נעשה איזה עצירה קטנטנה לשאלות. בהחלט. יאללה, אז מי שיכתוב בצ'אט, אני פשוט לא רואה את השאלות, אז את אחראית להגיד. אני טוב, אני שאל... אם אין שאלות... יאללה, אני אז שאלה. אני ממשיך. אז אולי יש שאלות בסוף. רגע, יאללה. טוב, אז מסחר עצמאי ומסחר uh, מוסדי, אז מסחר עצמאי בגדול זה האפשרות שלנו דרך איזושהי פלטפורמה מסוימת, בתי השקעות בארץ או בחו"ל uh, שמאפשרות לנו להיות uh, המשקיעים של עצמנו, המנהלי השקעות של עצמנו, ולקנות איך שבא לנו, כמה שבא לנו, את הניירות ערך, את האגרות חוב, המניות, קרנות הסל, תעודות ה... הס... מה שאתם רוצים. בקיצור, כל מה שיש בבורסה ואפשר לקנות, אז הם מאפשרים לנו בתמורה לדמי ניהול, בתמורה לעמלות קנייה, עמלות מכירה, וכהנה וכהנה, כל מיני עמלות מינימום שיש. אז בגדול במסחר העצמאי יש, יש, יש הרבה יתרונות, אני שמתי פה שלוש, שלושה יתרונות, אבל מבחינתי יש, יש קצת יותר. אז קודם כל, בחירה שלנו, באיזה נייר אתה צריך להשקיע. כי אם אני אלך לבית ההשקעות, ואנחנו נראה את זה עוד מעט בבית ההשקעות, אין לי שום אפשרות לדעת מה, מה הם הולכים לשים לי בתוך התיק ההשקעות, אין לי את הנגיעה. כי מנהל תיקי ההשקעות יש לו את היכולת להחליט בשבילי, יש לו את המנדט, את הרישיון להחליט בשבילי מה לעשות ומה לא לעשות ובדרך כלל הם לא מקשיבים ללקוח הבודד שיגיד להם אני רוצה עוד איזשהו נייר ערך כזה או אחר יש כן בתי השקעות שמאפשרים אה, בנוסף לתיק להוסיף עוד איזשהו נייר ערך, אה, חבי, אה, משהו חד פעמי אה, הסיבה שאנשים עושים את המסחר העצמאי בעצמם זה דווקא בשביל להרגיש את שוק ההון בידיים, הרבה פעמים כשאני יושב עם לקוח והוא אומר לי, אני מאוד, מאוד אוהב את שוק ההון, ויש לו תיק מאוד מאוד גדול, לפעמים אני מייחד לו חלק מהתיק, תמשיך, סליחה אני יכול להגיד משפט שאני בדרך כלל לא אומר אותו, לשחק בשוק ההון, אבל זה לא באמת לשחק בשוק ההון, זה תרגיש שאתה תמיד את שוק ההון בידיים שלך, לא מנטרל אותך, ואם אתה המטרה שלך זה לעשות רווחים אתה יודע שאנשי המקצוע יעשו את זה יותר ממך, אז את רוב הכסף תן להם, אבל אתה עדיין תשחק בתוך המגרש המסחר ותרגיש באמת את שוק ההון, ועדיין אל תתנתק משוק ההון, כי זה אף פעם, אף פעם לא טוב למי שבאמת אוהב את זה. Uh, השליטה המלאה באסטרטגיות ההשקעות, יש כאלה שיודעים לעשות אסטרטגיות ויודעים להבין uh, מה, הם, מה הם רוצים ואיך השוק כרגע עושה כי כמו שכבר אמרתי בהתחלה, השוק הרבה פעמים יודע לתמחר ולדעת אם צפוי איזשהו מיתון מסוים, אם צפוי עוד עליות בריבית, לפעמים הוא מאותת לבנקים המרכזיים, תרגילי עם עליות הריבית, אנחנו לא באמת מאמינים לכם אז uh, יש הרבה אסטרטגיות, מי שיודע לעשות את האסטרטגיות האלו בבקשה, שוק ההון הוא בשבילו, והוא יכול לעשות את זה במסחר עצמאי. מצד שני, יש לנו גם הרבה מאוד חסרונות בכל הנושא הזה של מסחר עצמאי. כי קודם כל, לא בהכרח שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים. מאוד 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 יכול להיות מצב שאנחנו באמת משחקים, אנחנו באמת לא יודעים. ואם אני רואה שמניה עלתה, אז טוב, אני אקנה את המניה עכשיו כי עלתה. ואולי מעכשיו היא תרד? אולי היא כבר עשתה את הרן שלה, ואנחנו מעכשיו בדרך למטה? אולי לא קראנו איזשהו דוח כספי מעניין, אולי לא קראנו איזשהו דיווח שהוא חשוב מאוד, ואולי בדיוק אנחנו נמצאים בדרך למטה. אין לנו איזשהו מנגנון שהוא מקצועי, אין לנו מנגנון שבא ואומר, אם עכשיו אנחנו נמצאים בנקודה כזאת וכזאת, צריך לעשות את הפעולה הזאת והזאת, אנחנו הרבה פעמים מסתמכים רק על עצמנו. מצד שני גם יש לנו עמלות מסחר מאוד גבוהות, אם אנחנו משקיעים בודדים, בתיק קטן יחסית, אין אינטרס ל, לפלטפורמה לתת לנו את הדמי ניהול הטובים ביותר שיש. בכל פעולה שאנחנו מבצעים במסחר עצמאי או במסחר מוסדי, לא משנה, יש לנו אירוע מס. זאת אומרת, אני כבר נותן למדינה בערך 25% מהרווח שעשיתי, קחו, כי ביצעתי מכירה של נייר הערך, ואני עכשיו הולך לקנות את נייר הערך הבא. אני כבר מוותר על 25% מהרווח שלי למדינה ואני לא עושה עליו ריבית דריבית. אני מקטין לי בעצם את האפקט של ריבית דריבית כי פה אין לי את הדחיות מס כמו שיש לי ב... אני יודע מה, בכל מיני מבנים אחרים של, של תוכניות השקעה. כל פעולה היא בעצם גוררת אחריה עמלת קנייה ועמלת מכירה שזה מקטין לי את הרווחים באופן אפקטיבי ולכן הרבה פעמים, כשאני אסתכל על הדוח שאני מקבל, על כל התיק שלי, אני גם צריך לדעת לתמחר בפנים כמה פעולות עשיתי. אם אנחנו עושים את זה בבנקים, הרבה פעמים הבנקים, אם מבקשים מהם, מוציאים את הדוח עמלות שעשינו, ואז אפשר לראות כמה באמת שילמנו על התיק הזה, וצריך לשקלל את כל הדברים האלה. והאמת שחבל שלא הדגשתי את זה ושמתי באדום, והשורה האחרונה, גילוי נאוץ, השותף שלי, הוא מומחה למיסוי בינלאומי. וזה משהו שגיליתי את זה, אה, ככה, דרך העבודה, אה, שבעצם בהשקעות ופלטפורטות מסחר בינלאומיות, לא אגיד שמות, אבל אה, מי, ש, מי שמבין את זה יודע, חברים, חלה חובת דיווח לרשויות המס באופן עצמאי. אין שם ניכוי מס במקור כמו שעושים בתי ההשקעות או הבנקים פה בישראל ומעבירים בשבילנו את הכספים למס הכנסה. בחו"ל אין את הדבר הזה, אם אתם מגישים דוח שנתי ולא הכנסתם את הדבר הזה, קחו בחשבון, אתם יכולים לקבל פסילה של הדוח השנתי שלכם והגשה חוזרת, יכולים פתאום למסות אתכם על התיק הזה, אם אתם עצמאים ואתם מגישים הצהרת הון ואתם מביאים את השיערוך של התיק שלכם, ופתאום מס הכנסה אומר, אה רגע, אבל קניתם את זה בשנת 2022, למה לא דיווחת? זה סרט רע שאף אחד לא רוצה להיכנס. אז uh, חבר'ה, תשימו לב לדבר הזה, ואם אתם צריכים לדווח, תדווחו. אנחנו... אנחנו נדבר בעוד כמה משפטים על, uh, על המסחר המוסדי, שזה בתי ההשקעות בעיקר. אז קודם כל, היתרונות זה ניהול מקצועי של מנהלי עתיקים. יש להם יכולת uh, שליטה בשעות משבר, הם יודעים לשנות לנו פוזיציות, הם לא צריכים מאיתנו שום אישור. הם יכולים לבצע את זה לבד, זה בדרך כלל. דבר טוב, כי אם אני שוב אני אגביל את זה לבנקים, היועץ בבנק חייב אישור ממני, אם הוא לא יצטרך להשיג אותי, הוא לא יכול לבצע את הפעולה, ואם כרגע יש לי משבר, כי אני מחזיק במניה של חברה מסוימת שהוציאה דיווח לא טוב והגיע הזמן עכשיו למכור את זה כמה שיותר מהר, אכלתי אותה. אם אני לא אבצע את הפעולה הזאת עכשיו, שלי יכול להינזק, אז בבתי ההשקעות הם יכולים לעשות את זה לבד, הם לא צריכים את האישור שלי. בדרך כלל בבתי ההשקעות עלויות המסחר נבוכות יותר ביחס לעצמי או לבנק, למרות שהבנקים הרבה פעמים, שוב, בעניין של התמקחות, יודעים לתת לנו את הדמי ניהול, את העמלות, סליחה, גם דמי ניהול, אבל גם את העמלות הטובות ביותר. שימו לב שבבנקים יש גם דמי ניהול על ניירות ערך, פעם קראו לזה דמי משמרת, אז גם תשימו לב. ובדרך כלל ברוב בתי ההשקעות יש מחלקות מחקר גדולות, אנליסטים שיושבים, יש בדרך כלל אנליסטים לכל מיני תחומים, כל אחד מתרכז בתחום שלו והוא ספץ בזה, אז שתדעו שבדרך כלל בבתי ההשקעות יש גוף שיודע לעשות את זה, זה כל המהות שלו והוא יודע לעשות את זה, החסרונות, בדרך כלל אין לי יכולת שליטה עלויות המסחר גבוהות ביחס למכשירי השקעה מובנים כמו קרן השתלמות או לא יודע, דברים אחרים. יש לנו גם פה אירוע מס בכל מכירת ניירות ערך, יש לנו תשלום על עמלות קנייה ומכירה בכל פעולה. ובבנקים, ב... כשאמרנו שמבחינתי זה גם נחשב למוסדי פחות או יותר, אז פה צריכים את האישור שלנו כאשר מבצעים את הפעולות האלה. ניתן פה את הנושא של הנדל"ן, ומשם אני אעשה עצירה, ואז אני אמשיך לחלק האחרון. אז בגדול, השקעות בנדל"ן. חבר'ה, השקעות בנדל"ן זה דבר מצוין, זה דבר טוב, כל עוד אנחנו עושים את זה בצורה חכמה. בדרך כלל, אני אומר לאנשים שבאים להתייעץ איתי, השקעה בנדל"ן זה לא הכסף הראשוני שלך. למה? כי קודם כל, אין לך נזילות. אם אתה עכשיו צריך לבצע מכירה, של הנכס שלך באופן מיידי, אתה עלול להפסיד הרבה מאוד כסף כי אתה לחוץ. הרבה אנשים שיש להם אסטרטגיות השקעה בנדל"ן מחפשים את האנשים הלחוצים. אז למה אתה תהיה זה שגורם להם לרווחים? ולכן השקעות בנדל"ן, בדרך כלל אני אומר, קחו את זה כהשקעה אחרונה, וזה גם יכול לגבל לכם את כל תיק ההשקעות, למתן תנודתיות, זה אחלה של דבר. ומאוד חשוב שאתם תעשו גם מחקר. מה האזור ומה האוכלוסייה וכמה העלויות ומה הצפי ומה תוכניות בנייה שיש, יש כאלה שמרחיקים ולא מרחיקים אבל עושים פעולות נכונות והולכים לבדוק מול העיריות, אז חבר'ה לעשות מחקר לפני שאתם מבצעים פעולה כזאת. בגדול תכינו את התוכנית העסקית על רכישה של נדל"ן, זו עסקה שיכולה להיות טובה ביותר אבל מצד שני, אדלן יכולה להיות, יכול להיות העסקה הגרועה ביותר. אם לא תכינו את התוכניות האלה, עם כל העלויות שיש, כמה עורך דין ומתווך וכל מיני הוצאות ומיסים וביטוחים והשבחות ושיפוצים, ובכלל לקחת את החישוב לעשרה חודשים של שכירות ולא שניים עשרה חודשים כי אם יוצא לי דייר ב-30, ב-31 לחודש ולא בטוח שאני אצליח כבר להכניס בראשון לחודש את הדייר החדש אז חודש שכירות בטוח הלך לי ואם אני עובד עם מתווך אז עוד חודש הלך לי אז תיקחו את זה בחשבון ונוסף לזה שימו לכם בתוכנית חיסכון בבנק או בכל מקום שאתם רוצים סכום כספי להוצאות, להוצאות בלתי צפויות כמו שיפוצים, כמו שדרוג של הבניין שהחליטו לעשות ועד הבית, אני לא יודע מה, יכול להיות שאם קניתם איזשהו בניין ישן וצריך לעשות שינויים, ועכשיו אומרים כל דירה צריכה לשים 20 אלף שקל, 50 אלף שקל, ואתם את כל הרכוש שלכם שמתם כבר על קניית הדירה, ולקחתם עוד משכנתה, ואתם נמצאים בתזרים שלילי, אז מאיפה תביאו עכשיו עוד כסף לשיפוצים? זה יגרום לכם להגיד רגע, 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 כבר לא בא לי, בואו נמכור את הנכס, אתם תרצו למכור מהר, כדי לא להיכנס לתוך ההוצאות האלה, ובזמן הזה אתם מורידים מחירים ואתם הופכים להיות לא הטרף הקל לאותם משקיעים שעשו את המחקר ש שהם צריכים לעשות את זה, אז תשימו לב איך אתם מבצעים את זה. תחשבו את התשואה על העסקה ותשואה על ההון, זה שתי, שתי דרכים לחשב את התשואות, לראות... אמור להגיע בערך לאותו כיוון, אבל לראות אם זה משתלם או לא. בפנים, כשאתם עושים את הצורה לעסקה, אתם יכולים לראות כמה זה מגלם עם המימון שיש, עם המשכנתא. אתם צריכים לדעת הרבה פעמים, במיוחד אם יש לכם הון עצמי נמוך, מה קורה אם יש לכם תזרים הכנסות שלילי. יש לכם הכנסות מסחרות של 4,000 שקלים, אבל אתם, אתם מוציאים בסך הכל 5,000 שקל או 5,800 שקל, ויש לכם בדיוק מקרה שאתמול ראיתי פשוט, ו-1,800 שקל יוצא בעצם לתשלום המשכנתה, אתם מממנים 1,800 שקל. אז נכון, אתם אומרים, שווי הנכס יעלה, וכרגע זה לא ההון שלי, הרוב זה בכלל למשכנתה. ואתם uh, לוקחים בחשבון uh, שאולי יש שם איזה תמה, אחלה, מצוין, אז אתם משקללים את כל הדברים האלה, אז אתם מבינים שהצורה שלכם יותר נמוכה, ואתם מבינים שאתם רוצים בשדרוג, אחרי התמה או, או במכירה, לא משנה מאיזה סיבה, אתם רוצים שיהיה לכם רווח הרבה יותר גדול, אז לא לשכוח לתמחר את הדבר הזה. Uh... אז והשורה התחתונה, למה כן להשקיע בנדלן, כי אני לא נגד זה בכלל. אז נדלן יכול להוות את המרכיב הנמוך בתשואה, אבל הוא ממתן תנודתיות. עשיתי איזושהי דוגמה קטנטנה לדבר הזה, ככה זרקתי את זה בקטנה לאקסל, ואני עוד שנייה אעבור על זה. סתם הראיתי פה איזשהו חישוב שעשיתי, ממש ככה בזריזות עשיתי את הדבר הזה. קנייה של דירה, נניח וזו דירה שנייה, אז יש לנו מס רכישה ויש לנו את התיווך ואת השכר טרחה לעורך דין והמע"מ וכל ההוצאות ומימון ודברים כאלה, בסוף אני, אני גם חושב על מס שבח, אז בקיצור צריך לקחת את הכל בחשבון, כשאתם עושים את הדבר הזה, אז חבר'ה, להיות יותר מתוכננים בכל, בכל הדברים הצפויים שצריך להיות, וגם הבלתי צפויים, פשוט תגדרו את הסיכונים שלכם, ואתם תיקחו את המרווח ביטחון הזה. אני שנייה עושה פה את ההפסקה, אני רוצה שתשאלו איזה כמה שאלות, נראה שיש פה איזה שאלה שתיים בצ'אט, ואז אנחנו נמשיך לנכסים האלטרנטיביים, כי זה עולם שהוא שונה לגמרי, הוא לא, נדלה, הוא, הוא לא אמור להיות נדל"ן פחות או יותר בהגדרה, והוא לא בשוק ההון, זה עולם שהוא חדש והרבה מאוד אנשים נמצאים בו, אז חבל שגם אתם לא תהיו שם. ליאור. יש פה שאלה אם אני משקיעה עצמאית, דרך אגב אני אולי פספסתי אבל אני לא זוכרת שהתייחסת באמת לפתיחת חשבון עצמאי, נגיד דרך אקסלנס או מיטב, זאת אומרת זה רק, מה שהתייחסת זה שמישהו בבית השקעות מנהל עבורנו ושם העלויות באמת הן אחרות לגמרי, זאת אומרת על כל קנייה ומכירה היא שואלת אם היא גם צריכה לדווח, אבל אתה הסברת שזה רק, מה ש... רק בתי השקעות מחו"ל, כמו חברות כמו... היבי את רוצה להגיד. כן, אני מציע. אז uh, כמו, ש... כמו שכבר אמרתי וכמו שאת גם חידדת את זה, במסחר שנעשה פה בישראל עוד איך uh, הפלטפורמות ה... uh, של בתי ההשקעות? את, את זרקת אקסלנס או מיטב דש, סבבה, אני, אני זורם על זה, או באמצעות הבנקים. כל הבנקים שנותנים את הפלטפורמות האלה. מה שנמצא פה בישראל, הם כבר יודעים לבד לנקות את, את המס רווחי הון שיש במקור, זאת אומרת, בעת ביצוע המכירה לא צריך לבצע דיווח. אם אתם מגישים דוח שנתי למס הכנסה בכל מקרה, כי אתם עצמאים או שכירים חייבי דיווח, אם אתם, בני הזוג שלכם הם, הם כאלה, אז כמובן שאתם גם צריכים כמובן לדווח, אז אתם חייבים גם להכניס את זה לתוך הדוח השנתי שלכם. אם אתם מגישים הצהרות הון, אז כמובן. כי זה חלק מההון שלכם, אל תשחקו במשחקים האלה להעלים את ההון שלכם, זה לא יוצר לכם שום יתרון, להפך זה רק חיסרון. במצב של איי-בי, זאת אומרת של כל מיני פלטפורמות מסחר בחו"ל, אז כן חייבים לבצע דיווח על פתיחת התיק מסחר, וכמובן כל שנה לדווח למס הכנסה על ביצוע פעולות מסחר. לפעמים אין, אבל עדיין תדווחו שאין, כי מס הכנסה בסופו של דבר, אם הוא יגלה את זה, זה לא נעים. יכולים להגיע למצב של חובת הגשת דיווח למס הכנסה. מס הכנסה יכול להגיד לכם, שש שנים אחורה תדווחו דוחות שנתיים, ואם אתם עצמאים, אתם יכולים להסתבך עם עוד יותר בעייתיות עם זה. אפשר רגע שאלה? כן, יאללה שתי שאלות רגע אם אפשר דבר ראשון, האם על הפסדים בחו"ל אפשר להוציא מגן מס על רווחים בארץ? זה דבר ראשון דבר שני, אם לצורך העניין קניתי מניות בשנה איקס, כל השנה עוקבת, לא מכרתי אותם אוקיי, okay. האם אני חייב דיווח באותה שנה כי כביכול לא מימשתי רווחים, שוכבות לי מניות באיזשהו תיק, מחכות להשקעה ארוכת טווח? אז... האם אני חייב דיווח במסה לש... לשנה הזאת שלא קרה בה דבר בתיק? אז ככה, לגבי השאלה הראשונה אני, אני אזהר, אני אגיד לך כן, בגדול צריך אה, אה, צריך כן קודם כל לדווח על, על הפעולות, זאת אומרת גם אם לא ביצעת את הפעולה והתיק שלך קיים זאת אומרת, ההשקעה לטווח הארוך. <אח> בדרך כלל <אח> מס הכנסה, זאת אומרת, אתה תוציא איזשהו דוח מהם ויהיה שם חסר פעולות, אבל מס הכנסה כן רוצה לדעת, כי שוב, הוא לא יכול להסתמך על משהו שמתבצע בחו"ל, אלא אם כן אתה מדווח את זה, או אלא אם כן זה נודע לו בדרכים אחרות. <אח> ולגבי קיזוז הפסדים, בדרך כלל <אח> כשמקזזים הפסדים, <אח> אז אפשר לקזז מהכנסות מחו"ל. אם, כזאת, אם יש לנו הכנסות מחו"ל, אפשר גם לקזז הפסדים מחו"ל. <אח> כמו שבדרך כלל ב ב בשנים של הפסד מנסים לממש את ההפסדים כדי לקזז כל מיני הכנסות פה בישראל. אבל בואו נעשה משהו אחר, תשלח לי אחר כך הודעה אפילו בוואטסאפ או משהו כזה, אתה תקבל תשובה מאוד ממוסמכת, השותף שלי מחכה לשאלות כאלה. זו העבודה שלו והוא חי את זה. בכיף, <אח> תודה רבה. בשמחה. <אח> עוד שאלות, משהו? אגב, שאלה נוספת. כן. עולה להפסדים מקריפטו? וואו, קריפטו זה לא שוק ההון עכשיו, מס הכנסה הוציאה על חוזר, מבחינתם זה רווח הון כמו, מבחינתך מכירת נכס נדל"ני. הבאת לי פה שאלה שאני באמת לא יודע את התשובה, אני מעדיף לפנות את זה באמת לשותף שלי, הוא יועץ מס, זה ההתמחות שלו. יאללה, אז אני ממשיך עם עוד שאלות. אז יאללה, נכסים אלטרנטיביים. העולם נחשף בשנים האחרונות לעולם אחר של השקעות שהם לא בשוק ההון. אם תשאלו את ההורים שלכם, הם זוכרים את המשברים של שנות ה-80 ושל שוק ההון, והכל היה בבורסה, לא היה משהו אחר, אנשים היו משקיעים או בדירות, למרות שהדירות... יותר באזור שנות ה-90-2000 כבר התחיל יותר התנודתיות בלהשקיע על זה, היה תזוזה להשקיע בזה, סליחה, אבל נכסים אלטרנטיביים נכנס לחיינו, ובעיקר בגלל כל הנושא של גיוון ההשקעות. בעבר היה אפשרות להשקיע בבורסה רק באמצעות בתי ההשקעות, וכשנפתחו עוד כל מיני פלטפורמות ועוד כל מיני דברים, הבינו שיש את העולם החדש, ואז נכנס גם העולם האלטרנטיבי. אנחנו כמתכננים פיננסיים, כשאנחנו מתעסקים בעולם האלטרנטיבי, המטרה שלנו זה לבצע שינוי בתיק של הלקוח. אם היום אני רואה לקוח שכל כולו מרוכז בשוק ההון, אני עוצר. אני עוצר, אני מבין קודם כל מה הסיבה שהוא שמה, הרבה פעמים אנשים לא מכירים את זה, ואז אני כבר מתחיל לגוון להם את ההשקעות, כי אני לא יכול להתבסס תמיד על, על, על uh, אפיק אחד. Uh, מי שעוקב יודע שאולי שנת 2022 הייתה שנה זוועתית בעולם של שוק ההון רוב, uh, רוב ההשקעות שלנו קרסו אם מישהו מסתכל על הפנסיות, השתלמות שלו ודברים כאלה אז בטוח הוא ראה רק אדום בשנת 2022 מי שהחזיק בנכסים אלטרנטיביים, סך כל התיק שלו כנראה לא נפגע ואם בסך התיק שלו uh, גם היה נדל"ן אז עוד יותר הוא ראה שהוא לא נפגע ואתם תראו מה דוגמה לדבר הזה העולם הזה של אלטרנטיבי הוא פשוט נמצא מחוץ לשוק ההון. כל מה שהוא השקעה שלא בחוץ, שלא בשוק ההון, בדרך כלל מתייחסים גם לנדל"ן, אבל נדל"ן אנחנו נותנים לו את ההגדרה שלו, את הקטגוריה שלו, אז לכן מבחינתי כרגע שאני מסתכל על נדל"ן, כשאני קונה דירה בעצמי, הולך לא קונה בפריפריה, בתל אביב, לא משנה איפה בא לי לקנות, אז אני אתייחס לזה כנדל"ן להשקעה, נדל"ן למגורים. סתם דוגמה לפיזור של סיכונים, לקחתי פה אה, את העוגה, סתם זרקתי את זה קודם על אקסל ופשוט הוצאתי סתם איזה דיאגרמה, זה היה שנייה אחרונה רגע לפני ההרצאה. אה, העולם של הנדל"ן, אני שמתי אותו עם חמישה אחוז תשואה שלדעתי זה וואו, זה נדיר למצוא דבר כזה, חמישה אחוז תשואה שוטפת. אה, מטח, סתם אמרתי מי שיש לו מטח, אז שני אחוז מהכסף שלו... סליחה, 2% תשואה הוא עשה על, על, על ביצוע פוזיציות במטח ובשוק ההון 6.5% מינוס ויש לנו באלטרנטיבי 6% של רווח אז בעצם יצא לנו שאוטומטית העוגה התחילה לזוז לעולם, לעולם המתאים בעצם יצא פה במשוקלל, אם אני זוכר נכון, כי משום מה לא רשמתי פה, משהו כמו אה, שלושה ומשהו, חמישה ומשהו אחוזים, אה, שזה אומר שאם אני מסתכל על כל התיק, כולל זה ששליש מהכסף שלי נפל בשוק ההון בשישה וחצי אחוזים, אז אני אומר, לא נורא, לפחות מבחינת כל הפורטפוליו שלי, כל תיק ההשקעות שלי, שהוא יחסית מגוון, לא נפגעתי ועשיתי תשואה חיובית. כמה חיובי כבר פחות אכפת לי, אבל היה פה חיובי, אם אני זוכר נכון, שוב, או שלושה או חמישה אחוזים, שזה אחלה של דבר, ומצד שני לקחתי אה, עולם אחר. אגב, אני רואה שפה זה צורה פיקטיבית 5.6, אז פה זה היה שלושה אחוזים. אה, לקחתי פה את העולם האחר, בדרך כלל אחרי ירידות גדולות בשוק ההון, שוק ההון עושה תיקון ובדרך כלל עושה תיקון מאוד מאוד אגרסיבי, בגלל זה אם מישהו קלט שזרקתי איזשהו משפט ממש בהתחלה שאמרתי לפעמים שיש הפסדים בשוק ההון אנחנו צריכים גם לחייך, צריכים לשמוח, אז בדרך כלל זה הסיבה לזה, כי בדרך כלל, שוב, בדרך כלל יש תיקונים והתיקון יכול להיות אגרסיבי. זה גרם לזה ששו... שסך כל שווי הרווח שלי הפך להיות יותר מ-50% בגלל הדבר היפה הזה שפה עשיתי 13%. אגב, באמת, יש שנים שעושים תיקונים מ-6.5 לפלוס 13 אחוז. <אז> כאשר אני מסתכל על העולם האלטרנטיבי שעשה שבעה אחוזים והוא כבר מהווה 28 אחוזים והנדלן דווקא התחיל להיות ירידה ב... בגידול, ברווחים, אז זה ירד ל-3% והוא מעוור רק 12% משווי הרווחים שעשיתי. המתח נניח גם ביצע איזשהו עלייה יפה. אז בעצם הגדלתי פה את כל תיק ההשקעות שלי, ופשוט ראיתי תשואה חיובית, לא רעה בכלל. שוב, יש ל-13% בחלק מהאפיקים שלי, אבל בסך כל התפוקה שלי יש לי 5.6%. <אנם> סתם עשיתי איזה <המסך> צילום מסך מאיזשהו לקוח ש... שנמצא אצלי, זה מתוך המערכת, יש לי מערכת לתכנון עושר משפחות אז אותו אדם, הצו קיים שלו, נדלן ללא מגורים, 75 הוא ספציפית דווקא רוצה למכור את רוב הנדלן שלו מסיבות מיסויות, הוא עשה תכנון מס וגם הוא כבר הגיע לגיל שנמאס לו והמשפחה שלו לא באמת רוצה לעזור לו ולנהל את הנכסים שלו ולכן המצב המומלץ זה דווקא להקטין את ההחזקה שלו בנדל"ן, זה הבחירה שלו. אלטרנטיבי, אנחנו גדלים ל-25%, הוא בא אליי בלי אלטרנטיבי, הוא בכלל לא ידע לדבר הזה. שוק ההון, עשינו פה שינוי, כי יש לו הרבה מאוד נכסים גם בקופות הגמל, אז זה הגדיל בעצם את ההחזקה שלו ל-40%, אבל לאו דווקא, ומזומנים, כי אמרתי לו... הגיע הזמן שתחזיק מזומנים ושובים מזומנים, מ-2% ל-10%. מזומנים יכול להיות גם פעולות, גם כסף בעובר ושב, אבל גם פקדונות לטווח קצר, מבחינתנו אנחנו יכולים להתייחס לזה למזומנים. התיק הזה עבר את השינוי הגדול מלהיות ריכוזי מאוד, שעשה לו רווחים מאוד מאוד קטנים, כי נדל"ן, נניח, עושה בין 3% ל-5% במצב הטוב, ובמקרה שלו יש לו שם דירה במקום מאוד מאוד לא אסטרטגי ומאוד לא כדאי, מקום חדש אבל לא בדיוק משתלם והוא עשה את השינויים והשינויים האלה הגדילו לו את האחוזים של הרווח כי הוא עשה את החישוב הנכון, מה הוא צריך לעשות, כולל זה שבעצם נתתי לו פה עוד שמונה אחוזים של מזומנים שלא מרוויח על זה שום דבר Uh, וזה מה שנקרא, הדבר הזה שקודם עשיתי נקרא לוקציית uh, נכסים, לקחתי ופיזרתי, ופיזרתי את הסיכונים שלו בעצם הדבר הזה שנקרא לוקציית נכסים, המטרה שלה קודם כל זה פיזור ומיתון של סיכונים, כמו שבשוק ההון בשנת 22 הייתה ירידה, אז כל התיק שלי היה בסופו של דבר חיובי, למרות שהיה לי 6.5 אחוזים של, של ירידה. אני יוצר לטווחי השקעה שונים, אני חוזר פה לשקופית הזאתי, שיניתי לו משני אחוזים שווים מזומנים לעשרה אחוזים, כי הבנתי בעצם ממנו איך הוא מתנהל, אמרתי אוקיי. אתה צריך גם קצת כסף מזומן, אז אנחנו עושים טווחי השקעה שונים, זה טווח מיידי, יש לו את המזומן, גם בפיקדון יומי, אבל הוא יודע שהוא יכול להוציא את זה מתי שהוא רוצה, מה שלא היה לו עד היום כמעט בכלל, הוא התנהל בעובר ושב, זה על שני אחוזים האלה, והשמונה אחוזים הנוספים זה כבר כל מיני פיקדונות, או קרן כספית, אני כבר לא זוכר בדיוק בדיוק, מה, מה עשיתי לו שמה. יכולת נזילות הכספים ללא פגיעה בתשואה. שוב, אני נותן את הדוגמה הזאת ב... במזומנים, אבל גם אה, כשהעברתי לו חלק מהכספים לשוק ההון על חשבון הנדלן שלו, כי טמטמתי לו מ-75% ל-25%, אז לא פגעתי לו בצורה, אבל מצד שני שיפרתי לו את מצב הנזילות. שקט פסיכולוגי, אתם צריכים להבין דבר מאוד מאוד פשוט, כשבן אדם רואה שהוא פה נמצא ב... שניים וחצי אפיקים לעומת פה שכבר אנחנו רואים ארבעה אפיקים פחות או יותר לא משנה הסדר גודל שלהם אז הוא יודע כבר מה לצפות, הוא עשה את התיאום ציפיות שלו ושל בני ביתו והוא יודע שגם אם יש ירידה בשוק ההון לא נורא, זה ארבעים אחוז וגם אם יש איזשהו שינוי בעליית הריבית בנדלן אז בסדר, הוא נמצא ב-25 אחוז הוא גם יודע מצד שני שאם שווי הדירות שלו יעלו הוא לא יקבל 75 אחוז מהנכסים שלו יעלו נראה שהוא נמצא רק ב-25% אבל יש לו לפחות איזשהו שקט, זה פסיכולוגיית אתה לדעת שבסופו של דבר הכספים נמצאים במקומות הנכונים, לא נמצאים באפיק אחד, לא משנה מה האפיק הזה והוא יודע שהוא מפוזר ואיך הביטוי הכי מוכר, לא לשים את הביצים בסל אחד. <אח> <אח> הדבר שהוא עוד יותר חשוב זה תכנון מס נכון בעת מימוש נכסים. אם אני עכשיו אבוא ואני אמכור ואני אפילו אפתח פה עוד יותר משהו שלא חשבתי על זה, אם אני עכשיו אבוא ואני אמכור לאותו בן אדם אר... ארבע דירות, מס הכנסה יחכה לו בסיבוב, כי מס הכנסה יסתכל ויגיד, אהה, ah, אדוני, קנית ומכרת, הבנתי מה עשית, אוקיי, אז אתה בכלל עסק, ואז אני גם רואה את שווי הנכסים שיש לך, אתה מחזיק כמה מיליונים, אז רגע, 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 אולי בכלל אני צריך להתייחס אליך כמו עסק ואז אני גם אמסה אותך כמו עסק, הכנסה מעסק זה לא, זה לא אותה שיעור הכנסה של מימוש נכס נדל"ני ולכן התכנון הנכון של המס הוא דבר מאוד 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 חשוב חברים תשימו לב אם אתם רוצים להיות מהקרישים הגדולים אלי הנדל"ן שבאים ומשקיעים וקונים כל מיני נכסים, משבחים אותם ומוכרים אותם חבר'ה מס הכנסה רואה את זה הכנסה מעסק אז אתם חייבים לעשות את זה בתכנון מס נכון. מס הכנסה מחפש, במיוחד בשנים האחרונות, שהשנים האחרונות יש יצורות יפהפיות יפה יפה בתחום הנדלן, אז זה מחפש את האנשים האלה שמבצעים את היכולת, יש מבחנים שמס הכנסה בוחן אותם. להגיע לדיון במס הכנסה על דבר כזה, הסיכוי לצאת משם הוא רק בידי בית משפט מחוזי. אני לא חושב שלפני זה אתם תצליחו לצאת מזה, כי מס הכנסה מגיע עם תיק מאוד מאוד מוכן, יש לו... מבחן אחד שאתם לא תצליחו לעולם להוכיח שהוא לא נכון, מבחן הידע והבקיאות. תוכיחו שאתם לא טובים בזה. <laughs> אז בדרך כלל מס הכנסה, אה, מחפש את האנשים האלה. אנחנו הולכים לפני סיום בעצם, אה, קצת לדבר על איך אנחנו בונים את האופי של המשקיע. אני עכשיו <ש> יכול לדבר על... רגע, יואב, כן. שנייה, יש פה שאלה לגבי השקעות אלטרנטיביות, אם אתה יכול שנייה כן. לפרוט את ההשקעות האלטרנטיביות. יכול atet... אני apologies. יכול לתת, אני יכול טיפה יותר לחדד, אני שוב, אני לא רוצה לתת דוגמאות, שבטעות תלכו ותגידו, יאהב אמר לנו לעשות את זה. אבל השקעות אלטרנטיביות זה למעשה כל ההשקעות שאינן נמצאות בשוק ההון, חלקן שכירות, זאת אומרת שכירות בסמך ובחטא, זאת אומרת אפשר לסחור בהן. לדוגמה, אני אתן בכל זאת דוגמה, השקעות של נדלן, של חלק, של חלק החזקה בנדלן מניב בארצות הברית. אם אני עכשיו ארצה ללכת לקנות לבד דירה בארצות הברית, אז אני נכנס לתוך הקטגוריה של נדלן רגיל, כמו שקודם אמרתי שהוא קטגוריה בפני עצמו, אבל רוב הסיכויים שאני צריך להביא כמה מיליוני דולרים בשביל לרכוש את הנכס הזה. אז אם אני מחזיק בקרן, אני שותף בתוך קרן, אני נכנס להשקיע בתוך קרן, אז למעשה אני נמצא בעולם האלטרנטיבי, עולם שהוא לא שוק ההון. או עולם עולם של אה, הלוואות חברתיות. דובר על זה לאחרונה, זה עולם שהוא מוכר, אה, או השקעה בקרנות אה, לפי אה, ESG של קיימות, זאת אומרת העולם שהוא לא אה, עולם של שוק ההון, קניות של מניות ואגרות חוב, אנחנו מגדירים אותו כעולם אלטרנטיבי. אני מקווה שמי ששאל קיבל את התשובה ש... שעונה על השאלה שלו, ואם לא, שיחדד את השאלה עוד קצת, ובשמחה. אוקיי, okay, אז אני יכול להמשיך? נראה לי שכן. ואם יש עוד שאלות, אז בשמחה ממש עוד כמה דקות אנחנו מסיימים. אז אני חוזר לנושא של ההשקעות לפי אופי המשקיעה. מבחינתנו כמשקיעים, כל אחד הוא אדם בפני עצמו, הוא משקיע אחר, הוא תא משפחתי אחר. אני יכול להיות בחור מאוד מנייתי, אשתי יכולה להיות אישה מאוד אה, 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 סולידית, לא רוצה מניה אחת אפילו בתיק. מצד שני, אשתי יכולה לרצות נדל"ן וכמה שיותר בומבסטי באזור ביקוש ברמת גן, ואני בכלל רוצה להשקיע ב... לא יודע מה, בעולם האלטרנטיבי. כל אחד בסופו של דבר הוא עולם אחר. החוכמה היא לדעת, להבין מי יושב מולך, מי האדם שמולך. אם הוא אדם עם אופי יותר אגרסיבי, אז בשמחה, אבל הדבר שמעל הכל הוא גם להבין מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים את ההשקעות? להבין שיש טווחים מסוימים, להבין שגם יש יכולות גם להפסיד, כי אם אין לי שום סיכוי להפסד, כנראה שההשקעה שלי לא נכונה. אם ראיתם, בדיוק ראיתי את זה פוסט בפייסבוק, שלמישהו כתבו השקעה של 37% בנדלן, משהו מובטח לשנה, וואו, נשמע מדהים, נשמע אבל גם לא אמיתי. ולכן אנחנו צריכים גם להבין שיש סיכוי... להפסד מסוים, אנחנו צריכים להבין אם אנחנו נועלים את הכסף לתקופה מסוימת, אנחנו צריכים להבין אה, מה ההשלכות, מה, מה השלכות המיסוי, מה ההשלכות של זה שאין לנו כסף כרגע בעובר ושב, אז אם אנחנו מתכננים את הטיסה שלנו לחו"ל ואנחנו צריכים 50 אלף שקל עכשיו, אז חברים 50 אלף שקל, אז קודם תטוסו לחו"ל, אחר כך מה שיישאר, שימו את זה בתוכנית ההשקעה שלכם, אז להבין את כל הדברים האלה וזה לבצע את הציפיות שמה שצריך, מה שעלול לקרות מזה, להבין שתמיד השקעות זה טווח ארוך. מי ששואל אותי מה לעשות עם כסף בעוד חצי שנה, אני אומר לו לא להשקיע בכלל. אין שום סיבה. הכי טוב, זה לנהול את זה באיזה פק"ם בבנק, כי אמרנו. שצריך לסגור את זה בצד כדי שבטעות זה לא יתערבב לנו עם העובר ועכשיו אנחנו נבזבז אותו אבל אם אתם נכנסים לעולם הזה של טווח קצר זה לא שם, אם אתם מבינים שזה טווח ארוך, מצוין ואז אם אתם מבינים שזה טווח ארוך אל תיכנסו כל יום לאתר של התוכנית השקעה שלכם ולראות כמה השווי עלה כי אם אתם תראו ביום אחד שזה ירד במינוס אחוז אחד אתם תתבאסו סתם וזה לא משנה כי לא תכננתם גם ככה להוציא לא את זה היום זה מיועד לכם, לא יודע מה, לעוד עשר שנים, לקניית הדירה שלכם, למגורים. ולכן אין טעם להסתכל כל הזמן על שווי ההשקעה. אם אתם הציעו לכם תוכנית השקעה, ומשהו פה בתוך הלב, אתם לא סגורים על הדבר הזה, גם אני הרבה פעמים, כשאני רואה תוכנית השקעה, אני אומר, וואלה, לא... משהו שם לא, לא נשמע לי, משהו שמפחיד גם אותי. אם אני לא אשים את אימא שלי בתוך תוכנית ההשקעה הזאת, אני גם לא אשים את עצמי, ובטוח שאני לא אשים את אחד הלקוחות. ואז, חבר'ה, לא צריך ללכת לאותה תוכנית השקעה, יש מספיק אפיקי השקעה אחרים שצריכים להתאים למי שאתם באמת, כי שוב, יואב זה יואב, ליאור זה ליאור, ושאר השמות שמופיעים פה בצ'אט, כל אחד הוא, הוא אדם בפני עצמו, אז אתם צריכים להבין מי אתם ומה אתם, ולבצע את זה בתכנון הנכון. Uh, נלך על השקופית האחרונה ובזה אני, אני אסיים ואתן לכם זמן לשאלות כמה שאתם רוצים. טווחי ההשקעה בגדול, שתדעו, uh, ככלל אצבע, ככל שטווח ההשקעה עולה, ככה הסיכון פוחת. מישהו פעם ראה את הסמל של הבורסה, זה נראה כמו גלים כאלה שזה עולה ויורד, עולה ויורד, עולה ויורד, אבל תמיד המגמה היא כלפי מעלה. ולכן אנחנו צריכים להבין, אם יש לנו טווח השקעה גדול, מי שהיה בהרצאות שלי לגבי שכירים, עצמאים, לגבי הפנסיות, אני אומר לצעירים, חבר'ה לכו למסלול מניות, כי גם ככה אתם יש לכם עוד לפחות 30-40 שנה, שאתם תראו את הפנסיה שלכם, יש טווח כל כך ארוך, אין לסיכון, לכו למסלול של מניות, כמה שיותר להסתכן, בטווח הארוך אין לזה בכלל סיכון. ככל שאנחנו, וכמו שאמרתי, אז ככל שאנחנו יותר משקיעים יותר שנים, אז תגדילו את רמת הסיכון. Uh, פה כתבתי כמו מניות, אבל זה לאו דווקא במניות, אבל מבחינתי תקדימו את גורם הסיכון כמה שיותר. Uh, לבחור את האסטרטגיה שלכם, לבחור את המטרות ואת היעדים שלכם. אם כרגע המטרה שלי שבעוד עשר שנים אני קונה דירה למגורים, אז אני רוצה ללכת בכיוון וכל הזמן להסתכל שאני באמת על הדרך הזאת. אם יש שינויים, לעשות את ההתאמות. עם הדרך, אם אני יודע שאני כל חמש שנים רוצה להחליף רכב, מה אני צריך כדי להשיג את החמישים, מאה אלף שקל האלה, שכל חמש שנים אני אחליף את הרכב. ואני יודע שאני צריך כסף לבת מצווה של הבת שלי, אז אני יודע שאני צריך בעוד כמה שנים לדאוג שיהיה לי את הכסף הזה, ותמיד אני אכוון את ההשקעות שלי לשם. בנוסף לזה, אני אשים לי תמיד איזושהי תוכנית חיסכון, איזושהי השקעה, שהיא מיועדת לטווח שלה, בא לי לשכוח אותה. וכשאני אצטרך את הכסף בעוד 30-40 שנה, אני אדע שיש לי את הכסף. הכסף הזה יכול להיות לדירה להשקעה כשאני אצא לפנסיה, ואז אני לא צריך שום משכנתה. הכסף הזה יכול להיות תוספת בשבילי לפנסיה. תכנון מס מדהים שיכול להיות. הדבר הזה, יכול, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא צריך. ובשביל זה עושים את ההגדרה במפת המטרות, התוכנית, להבין מה הנזילות של ההשקעה, כי אם אני, שוב אני חוזר לקטע שמישהו צריך חיסכון לחצי שנה-שנה, חבר'ה, אין לכם את המטרות האלה, אל תשימו את הכסף בהשקעה, ולכן אתם צריכים לדעת מה הנזילות. כי אם אני קונה עכשיו דירת נדל"ן, וזה הכסף היחיד שיש לי, כנראה שאני אצטרך מתישהו למכור אותה בלחץ, ואני לא אהיה עם כסף נזיל עד שאני מוכר. Uh, בנייה של תזרים נכון, uh, שוב, זה גם יכול להיות חבר למה שקודם הראיתי בנושא של, של הנדל"ן, שלא יהיה מצב שאני לאורך הרבה מאוד שנים משלם הרבה מאוד כסף על המשכנתה ופחות יש לי הכנסה משכר הדירה, כי זה לא יספק אותי כשאני מוכר את, ה, את הבית, כנראה שה... אחוז הרווח שלי הוא מאוד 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 קטן, הרבה פעמים אנשים אומרים לי כן, קניתי במיליון, מכרתי במיליון שלוש מאות תוך שנה, מצוין, וכמה שילמת על, על כל המימון ועל כל האסטרטגיה הזאת שבנית, בזה שקנית את הדירה, כנראה ששילמת כל ההוצאות שמסביב כבר מיליון מאתיים. והדבר האחרון, אני בדרך כלל עושה את זה על ריבועים כאלה, אבל פה לא עשיתי את זה. לתכנן תמיד לפי טווח השקעה קצר, בינוני, ארוך, השקעה קצר זה לא, לא חצי שנה-שנה, אלא קצת יותר מזה, בינוני וארוך, בהתאם לזה לגזור את גורם הסיכון ולדעת מבחינתי בחיסכון הארוך, זה החיסכון שבא לי לשכוח ממנו. אז תמיד תעשו לכם את הדבר הזה, אני מקווה שעזרתי לכם. הדבר האחרון זה השאלות, אם יש פה שאלות אתם מוזמנים לשאול, אם יש לכם שאלות באופן פרטי תרגישו חופשי, להרים טלפון, וואטסאפ, מייל, Ee, שימו כב באינסטגרם, להראות ש... שאני לא מהמשקיעים כל כך בשיווק ee, אבל תרגישו באמת חופשי לפנות אליי למה שאתם צריכים ויש מישהו בצ'אט אני רואה שכתב משהו כן, לגבי פנסיה, אם מתוכנן לעוד 17 שנים, האם להשקיע רוב במניות? אני כן הייתי שמחה ככה, כי לא, לא דיברנו על מדדים לעומת מניות, והיום יש לך באמת הרבה בתי השקעות שככה, כשאתה יכול לשים את הקרן פנסיה שלך או השתלמות עוקב מדד של ה-S&P 500, יש הבדלים מאוד מאוד גדולים, זה, זה, זה ארוך, אבל כן הייתי שמחה אם... תתייחס לשאלה הזאת גם בהקשר הזה. אוקיי, okay. אז אני אתן פה איזשהו יחס קטן לגבי השאלה אם יש עוד 17 שנה לחיסכון לפנסיה, אז אני מבין שאותו אדם הוא בן 50. בדרך כלל כשאני מתעסק עם אנשים בני 50, בדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל, ושוב, זה לא איזשהו משהו שהוא חובה. אפשר גם לשאול אותי אחר כך בפרטי על זה, אבל בדרך כלל אני כבר, בגיל 50 אני כבר מתחיל להוריד את רמת החשיפה למניות של אותו חוסך. הסיבה היא שאם יש לו הרבה מאוד כסף בקרן הפנסיה, מיליון, מיליון וחצי, שניים, כן חבר'ה, יש, יש אנשים שמסתובבים פה בינינו ויש להם uh, כמה מיליונים בקרן הפנסיה, הם פשוט דאגו לפנסיה שלהם טוב טוב, ואם יש הרבה מאוד כסף, וחלילה אני, אני אגיע למשברים שהם uh, משברים uh, גדולים, ולא יהיה לי זמן לתקן, אז אני כנראה אה, אה, סיכנתי הרבה מאוד כסף לפנסיה. עדיין גיל 50 עוד איכשהו, אם אני רואה שהבן אדם הוא, הוא על זה, והוא מבין את ההשלכות, והוא יודע מה זה, והוא מבחינתו גם ימשיך לעבוד עוד, עוד גם מעבר, זאת אומרת, יש עם מה לעבוד, אז כן, לפעמים אני מגדיל לו את רמת החשיפה, לפעמים אני גם עושה משהו אחר, לפעמים אני בתוך קרן הפנסיה, יש כמובן שמאפשרות חלוקה. של, של מסלולי השקעה, ואז אם אני יכול לחלוקה של מסלולי השקעה, אז אני מייצר איזשהו תמהיל נכון ברמת חשיפה. זה לגבי נושא של הפנסיה. בנושא של כל המדדים, אז מבחינתי כל המדדים האלה זה עוד מוצר נלווה לשני העוגנים המאוד בסיסיים שיש לנו, שזה אג"ח ומניות, זה מה שיש לנו בדרך כלל בבורסה. אני מנתק את כל הנגזרים והדברים האחרים שיש. אז בדרך כלל לבוא ולהשקיע במדד, חבר'ה, שתדעו, שתדעו משהו כזה, אין באמת אפשרות להשקיע לא במדד תל אביב 35 ולא במדד ה-SNP, אתם בסך הכל משקיעים בקרן שהיא מנסה לחקות את התשואה. אז לקנות את, באמת את כל המדד, אי אפשר לקנות אותו. כי זה לקנות ממש את כל 500 המניות בתוך מדד S&P לפי המשקולות ולשנות את זה כל הזמן. לא קיים. אתם משקיעים תמיד במדד שהוא ליד. מבחינתי אין בעיה. מי שמבין את, את המחשבה, איך, איך עושים את זה ומה לעשות, והוא בונה את זה כאסטרטגיה ארוכת טווח, כי בדרך כלל ההשקעה במדד שהוא 100% מנייתי והוא מאוד תנודתי כמו מדד S&P, או גם תל אביב 35 הוא קצת תנודתי כי אנחנו מדינה מיוחדת מאוד בנושא של ההשקעות. אז אין בעיה שהוא יעשה את זה, אבל אם הוא במהלך הדרך יודע שהוא הולך לבצע שינויים, לקחת את אלמנט המיסוי כאלמנט מאוד מאוד חשוב. אז אם אני יודע שאני צריך את הכסף בעוד שלוש-ארבע שנים, ואני יודע לקחת את הסיכון, ואני יודע שבדרך כלל לא עושים את זה בעינות, אבל אני יודע שאני רוצה להשקיע בכל זאת. אני שם... נניח 100,000 שקל מדד S&P, ולפני זה אני רוצה לשנות את uh, תמיל ההשקעה, אם אני אצטרך לשלם מס וחיריון, אז פגעתי לעצמי בקרן, אז לפעמים תחפשו את האפיקים שהם הם, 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 כמו קופסה כזאת, כמו קרן ההשתלמות שלכם, כמו קופת הגמל, ששם הם תבצעו שינוי במסלול ההשקעה. לא בטוח שאתם uh, לא, לא תשלמו מס עד שלא תפדו את הכסף הזה הביתה, ואז עשיתם פה תכנון מס מאוד מאוד נכון. מצד שני, אם אתם מסתכלים על טווח הרבה יותר גדול, אז כבר לא באמת תשנה, אתם יכולים להשקיע דרך פלטפורמת אה, אה, מסחר, תשקיעו לטווח ארוך, אתם גם ככה לא תשנו את, ה, את הפוזיציה בשנים הקרובות, אז באמת אין איזשהו עניין אה, חשוב בנושא של המיסוי בגלל זה. אה, ליאור, לעכשיו על האיזן? כן, כן. אה, כמו שאמרת, אם זה לשלוש שנים, אז אתה, מה דעתך על ה-SNP? כאילו, על המחלקי מדד? כאילו, זה אומר שאתה לא, גם לשלוש, ארבע שנים, אז משהו עם ממש שם, משהו לא תקין? או מה ההמלצה שלך אם צריכים את הכסף לארבע שנים, יותר נכון. אם צריך את הכסף לשלוש-ארבע שנים, אני בדרך כלל לא אקח את, ה... את אותו בן אדם למסלול שהוא כל כך תנודתי. שוב, אלא אם כן הבן אדם יודע מה זה S&P, הוא מכיר את זה, הוא עוקב, ואני רק הצינור ביצוע שלו, או הצינור התייעצות שלו, אז בדרך כלל, אם הוא מבין, אז אני יכול לאשר לו, בוא, תלך למסלול S&P, כי אתה מבין את ההשלכות, קח את זה בחשבון. אבל מצד שני, אם הוא לא מבין את ההשלכות, בדרך כלל בשלוש-ארבע שנים אני מעדיף לא לקחת למסלול S&P התנודתיות כל כך גדולה, שלא יהיה לי גם זמן לתקן אם בדיוק אנחנו נהיה בנקודה שבה אנחנו בירידה, וירידה מאוד מאוד חדה. כי בסופו של דבר... ולארבע שנים, שזה לא טווח קצר, אבל גם לא טווח ארוך כמו שלושים שנה. אז... שוב, שלוש-ארבע שנים מבחינתי זה, זה כמעט אותו דבר, אני די נזהר בדברים האלה. פרסונלית, זה ממש פרסונלית כלפי אותו בן אדם, איך הוא מתייחס ואיך הוא מבין את הדבר הזה. לפעמים גם ייקח מישהו לשנה אחת ל-SNP, אם, אם, אם הוא על זה יותר ממה שאני על זה. הבנתי, תודה. בשמחה. עוד שאלות, משהו? מבחינת המגמות של השוק רגע, מבחינת המגמות של השוק, כל ההערכות שאני מכיר מדברות על זה שמיוני-יולי השנה, השווקים אמורים להתאושש. מה מעניין לשמוע רגע איך אתה, איך אתה רואה את זה, דבר אחד. ודבר שני, מה דעתך רגע על כל השירותים החדשים של השקעות מבוססות AI וכל החברות שמפרסמת על זה? אוקיי, okay, בוא נתחיל רגע על זה בסקירה ממש קצרצרה. Uh, אני לא יודע להגיד לך מה זה מיוני-יולי שיש התאוששות, אני יודע שיש התאוששות uh, בעולם קצת יותר, אז בוא, בוא נתחיל קצת אחורה, כמה חודשים אחורה. Uh, הפד רצה להעלות את, את הריבית בארצות הברית, והשוק תמחר את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את כל השוק דווקא בחלק יותר נמוך בעליית הריבית, והפד הבין שהשוק כבר לא, לא באמת סומך עליו. ולכן לא בוצעה עליית ריבית נוספת, שזה לא דבר תמיד טוב. מצד שני, השוק בארצות הברית כרגע נמצא בפיק העליון שלו מבחינת שוק העבודה. אין כל כך אפשרות לצמיחה, וזה מאותת לכיוון של קצת מיתון. אז הצמיחה הזאת היא באה, כי כנראה היא הולכת להגיד לנו שב-2024 הולך להיות מיתון בארצות הברית. בדרך כלל מי שחוטף מהמיתון בצורה הכי מהירה, זה שוק ההייטק, שוק הטכנולוגיות. האם זה באמת יקרה? אני קצת יותר אופטימי. אני קצת יותר אופטימי ואני חושב שזה לא באמת אה, ילך לכיוון הזה. אה, אני יכול להגיד שלפני בערך חודש, פחות או יותר, יצאה איזושהי אנליזה מאוד נכונה של אחד מהכלכלנים דתי המוערכים ביותר. <אנ> וגם יצא לי קצת לדבר איתו, הוא גם חלק מהוועדה המוניטרית, ש... זאת הוועדה שמייעצת לנגיד בזמן עליית הריבית ו... ובסופו של דבר אמ�, השוק מראה שככל הנראה גם על פני סמך העבר שאנחנו אולי צפויים, אולי סוף סוף אני אגיד את זה משהו קצת יותר טוב, לכיוון הרבעון השני של 2025 לירידת ריבית כמעט ל... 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 לריבית שאנחנו הכרנו לפני שנה ושנה וקצת זאת אומרת סביב בערך חצי אחוז ריבית שאם זה שמה אנחנו במצב טוב אז אולי יהיה מיתון לתקופה מאוד מאוד קצרה ואנחנו נלך לכיוון קצת יותר טוב אז ההתאוששות כנראה מגיעה השוק בישראל קצת פחות, פחות מעודד אותנו הוא מאוד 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 תנודתי הוא מאוד תנודתי וברמה הזאת אנחנו קצת יכולים לחשוש הוא לא תנודתי דווקא בגלל Uh, בגלל הנושא של הרפורמה, המהפכה המשפטית או דברים כאלה, הוא דווקא בגלל הנושא של חוסר הוודאות בעליית הריבית פה, כי כן יש לנו צמיחה, אבל הצמיחה הזאת היא, היא לא מספיק, uh, מספיק uh, מעודדת. Uh, אני אגיד, לא מזמן אמר שהוא לא יעשה עוד עליית ריבית, אז אולי כבר השוק מנסה יותר uh, להיות גם אופטימי. אבל uh, אנחנו נקווה שבאמת זה, זה ילך לכיוון של די מספיק עם כל עילת הריבית, ירידת האינפלציה וירידת הריבית שתבוא כמה שיותר מהר, uh, גם כמשקיע וגם כי בסופו של דבר פרט שצורך פה זה כבר מתחיל להיות uh, מוגזם. זה לא באמת מספיק uh, עובד על, ה, על הקטע של האינפלציה, הרבה אמרות בשוק uh, שאומרות שזה כלי מאוד מאוד ישן, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון, אבל... Uh, כרגע האינפלציה עדיין דוהרת, לא באותו קצב, אבל עדיין היא דוהרת, נקווה שיותר לא יעשו את העליות ריבית האלה. והייתה עוד שאלה, אסף? שפספסתי אולי? כן, יש עכשיו כל מיני שירותים של השקעות מבוססות AI. בעיקר שירותי אי-מודיעין, בואו נקרא לזה ככה, ואיזה מנועים כדי להשקיע בטבחים שונים, למול כנראה זה סוג של תחזית מבוססת עבר. עושה את זה עסקה משמע אחרת, מה דעתך על כל השירותים האלה? אז אני באמת שבקטע של ה-AI, אני לא מספיק יודע להגיד אם זה יהיה טוב או לא טוב. אני מכיר את זה שהרבה מאוד אנשים אומרים תכלס, AI יכול להחליף אותנו, לא יודע אם זה יחליף אותנו כיועצים אמיתיים שמסתכלים באמת על השוק. שוב, הוא מתבסס על עבר, כמו שאתה בעצמך אמרת. והרבה פעמים האנליזות עושות את זה על פני, של, של פני צופי עתיד. אני לא יודע אם הוא באמת ידע לתרגם את זה נכון, כי הוא מתבסס תמיד על מה שהאזינו לו קודם. אם הזינו לו בערך סוג של אנליזה אומרת ככה, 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 אז הוא ידע לנתח את מה שהיה, לא בטוח שהוא ידע לדייק את זה. ימים יגידו, אני באמת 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 לא יודע להיכנס לזה כדי להגיד לך אם זה משהו שיכול להיות טוב או לא טוב, אבל משהו ש, שכן נתקלתי בזה במהלך, במהלך השנים האחרונות, יש הרבה מאוד חברות לממכר, פלטפורמות מסחר, שיכולות, משהו עם רובוטים שיודעים לנתח את השוק ולעשות רווחים אדירים. עד היום לא נתקלתי באמת ברובוט שנמכר לשוק הפרטי, שיודע לבצע השקעות. של באמת רווחים אדירים. אולי זה אותו דבר כמו ה-AI, שאולי הוא לא ידע לעשות את זה. בוא נעשה שיחה בעוד שנה, אני ואתה, ונראה איך זה השתנה. אני ומאדים בינתיים לבד, בלי הרובוטים. נראה לי שאני איתך באותו ראש. בסדר, אבל באמת, בוא נראה בעוד שנה. ליאור, אם בעוד שנה זה הולך להתפתח? אני hey מוכן לברופא. תראה, יואב, הכל מוקלט פה היום, אז כל מה שאמרת, עכשיו אנחנו נבדוק אותך עוד שנה. יאללה. הכל. נעשה, נעשה, ידי, נעשה הכל, איזשהו הכל פאנל. ה, הכל ייבדק. נעשה פאנל בעוד שנה בדיוק, ונראה מה היה. סגור. שאלות נוספות? משהו, חברים? טוב. אם כך, לא. נראה כי סיימנו, יואב, את סדרת המפגשים שלנו. תודה רבה. תודה לכם. אני למדתי הרבה, מקווה שכולם פה גם, ושנמשיך עם המסורת. לשנה הבאה. תודה יאללה, רבה, יואב. ושנתחיל להרוויח הרבה ולשלם הרבה מס. חד משמעית. <laughs> <laughs> יום טוב לכולם, חברים. תודה, ביי. תודה, תודה. ביי ביי.